היי, ומה קורה חברים? כאן רון, וברוכים הבאים לעוד פרק של פוקימון רזולוט. ובפרק הקודם היינו נגד כמה טריינרים של טים מיראז' והצלחתי והעברתי שלבים, העברתי את ריאלו שלב. אז בכל מקרה אני אראה לכם את הפוקימונים. הנה, יש את מיילי ויש את ריאלו. אז היו טיפה דברים שהשתבשו, כאילו השלבים וזהו, אז הכל בסדר, ובואו נמשיך לקרבות הבאים. נראה לי שבפרק השישי יכול להיות שאני אתפוס עוד פוקימון, כי בינתיים אני לא רואה אותי תופס עוד פוקימון במקום של הטריינרים האלה. Look at you kid, you're merely a baby. Now get back home. את האמת, אם מישהו נראה כמו תינוק, זאת היא. לא, ואני רציני, תראו אותה, היא נראית כמו תינוקת. גם הפרצוף שלה. זובת. מיילי תהיה בסדר. נעשה היפנוזיס. יופי. והמכה היחידה שיש לנו לעשות זה ליק, ואני רוצה להעלות את מיילי עוד שלבים. הנה, עוד רגע יעלה עוד שלב. אז אני אעשה קצת שינויים בימים של הסרטונים בערוץ. אז רזולוט יהיה ביום ראשון ושישי במקום ראשון ורביעי, ואני עומד לעשות סדרה חדשה של פוקימון סיינה. והפוקימון סיינה יהיה ביום רביעי, שואודאון זה שואודאון יהיה ביום שבת. מצטער, טיפה פשוט בסדר, בואו נמשיך, לא משנה. אז זובת די קל עכשיו הוא התעורר, די קל לעשות אותו פיינטד. בכל מקרה ליץ' לייף לא עושה הרבה. אוקיי, אז סיימנו את הזובת ומיילי עברה לשלב 12. אני יודע שגם ייקח זמן לעשות וובת. ייקח לנו זמן ללמוד עוד מהלכים שעושים דמג' גם ריאלו וגם מיילי. זאת טיפה הבעיה שלנו. אז בגלל זה מתישהו אני המקום הכי קרוב שאני אוכל לתפוס פוקימון טוב, אוי לא, סופר אפקטיב. אז כמו שאמרתי, במקום הכי קרוב שאני אוכל למצוא בפוקימון טוב, אז אני אתפוס. קונפיוז'ן זה לא טוב. אז הוובת ניצח לנו את מיילי, אז נהיה חייבים לשים את ריאלו. אני מקווה שאין לו איזה אר סלש או משהו, או איזה ווינג אטאק, או לא יודע, גאסט, קוויק אטאק. אף פעם לא הבנתי מה זה עושה. טוב, אז גם הבסנו את הוובת, והוא קיבל על זה 121 HP, לא HP, XP. זה נורא מבלבל, HP, PP, XP. מה יש לנו פה? הוא לא מדבר. הוא גם לא מדבר. וגם הוא לא מדבר. נראה לי שזה לייג'ה, אבל נצטרך להמשיך עם הטריינרים. אין לי פה רווייב, אז אני אצטרך להשלים את הכל עם ריאלו. וזאת עוד בעיה שלי, כי יש
יש לריאלו קוויק אטאק, שזה נורא עוזר, אבל למיילי יש רק קליק, אז זה יהיה טיפה יותר קשה לעבור שלבים אם לא נגיד היה איזה אקספישר. אז אני מאוד מקווה שנמצא אקספישר בקרוב. הקוויק אטאק לא עושה כל כך הרבה. גם בכל מקרה מיילי הייתה עוד ערנית, כאילו להילחם, היא יכולה להילחם, אז גם לא הייתי שם אותה כי סקרגי הוא סוג חושך ולחימה. אז נראה לי שעוד איזה שלוש מכות וניצחנו לו את הסקרגי. אז עדיין אני רוצה שתכתבו לי בתגובות אם יש איזה משהו, אני אומר את זה בכוונה הרבה פעמים, אני רוצה שתכתבו בתגובות או בדיון בערוץ שלי אם יש משהו שאתם רוצים לשנות טיפה, כאילו לא משהו כל כך מסיבי, אבל כאילו שיהיה כאילו משהו קטן אם אתם רוצים. מצטער על זה. אז נמשיך עם הקוויק אטאק כי אין לי פה משהו לעשות. צ'ארג', אז הוא בטח הולך לעשות איזה מכת חשמל. אולי הייתי צריך לתפוס. אני יודע שבאוטסי מידאוז היה גם שינקס, אבל כאילו לא רציתי לתפוס אותו כי הרבה תופסים אותו פה, אבל מצד שני הוא היה מאוד עוזר לי כרגע. אז אני אעשה קאונטר. אוקיי, זה יעשה... מה? הוא פספס את הקאונטר. אני אמשיך עם הקאונטר. נראה לי שאחרי הצ'ארג' הזה הוא יעשה טאקל. אולי גם תיתנו לי, אם אתם יכולים, תיתנו לי עצות ואני אקבל אותם בשמחה. אני אסתכל על כל אחת ואחת, אז אתם יכולים לעשות כל מה שבא לכם, כאילו לא כל מה שבא לכם, כאילו התכוונתי כל מה שבא לכם בנוגע עצות, עצות לא פיזיות, כאילו יותר מדי, לא גדולות מדי. אז נראה לי קוויק אטאק. אלו היום מפספס הכל, הוא לקח, יש לו את הגנים ממיילי. מיילי נותנת לו גנים. אז כמו שאמרתי לפני 2 פרקים, כשאביב היה, אז ביום שבת, מחר, יהיה סרטון בערוץ שלי, של מונוטייפ אש בשואודאון. אז כדאי לכם לראות, ושבת אחרי זה תראו אותי בערוץ של אביב, אנחנו עושים מונוטייפ דשא. זה יהיה נורא מגניב, כדאי לכם לצפות. אוקיי, שלא יפספס. יופי, הוא לא פספס. וניצחנו גם את השינקס, ועלינו שלב. היה לו על השלב 14. מי זאת? Who are you? Why are you here? Me, I'm Alma. I joined Team Raj several days ago as the lowest member, and now I became one of the vice leaders. אז היא כנראה טובה. I believe that you must be here to stop us. Is that true? I got it. Then let's see if you can do that.
זה כאילו, היא כבר מתחילה, היא רק מתחילה אלמה, והיא כבר חזקה. אולי כדאי לי לתפוס איזה שלמט, הבעיה שמתישהו במשחק יהיה את לוקריו, יהיה לנו לוקריו. חבל שאין לי כבר פייטינג, איזה סוג לחימה. מכה של סוג לחימה, שעושה דמג'. אני אנסה אולי קאונטר. כמה זה יעשה? קאונטר. אני לא אוכל לנצח את זה, אלא אם כן אני עכשיו אעשה דטקט. יופי. אז עכשיו אני אעשה עוד קוויק אטאק. אייסיד. אני במצב לא טוב בכלל, ויש לה עוד שני פוקימונים. צריך לבדוק אם יש לי איזה שיקויים. אני זוכר שקניתי שיקויים כאילו כשאימנתי את הריאלו ואת מיילי. יש לי רק האנטידוט, אז זה לא יעזור לי כל כך. נראה לי שאני אפסיד פה. מדיטייט. אז הפסדנו, לא נורא. לפעמים אני שותק כי אין לי בהכרח על מה לדבר. אז עכשיו זה ריקי. היינו נגדו באוצי מידאוז, שנעבור שם אני אזכיר לכם אותו. אז נקנה כמה שיקויים, נראה כמה כסף יש לי. 748. היה לי יותר וכאילו קניתי שני סופר פוז'ן ושני פוז'ן והייתי צריך להשתמש בהם. אז אני אקנה שני פוז'נס, שני שיקויים. ואני אשמור את שאר הכסף. עכשיו נחזור לשם. עכשיו גם יש לנו את מיילי. אולי אם בדרך אני אמצא איזה שינקס, אז נראה לי שנתפוס אותו. יהיה לנו עוד חבר בצוות. יש לי שתי אפשרויות לחבר חדש בצוות. ראיתי שיש פה או טיילו או שינקס. שניהם חשובים כי שינקס הוא סוג חשמל, וכאילו צריך סוג חשמל מתישהו, וטיילו יש פה מלא בג טייפ. אז הנה טיילו בת. אז נראה לי אני אתפוס אותה. נעשה ליק. נכון. אז בואו ננסה לזרוק כדור. האם יהיה לנו חברה חדשה בצוות?
עוד לא. בואו ננסה עוד. אחת, 2, 3, תפסנו. אז יש לנו עכשיו חברה חדשה בצוות, והנה הטיילו, כן, נקרא לה בשם. אז אני אקרא לה פלינט, כי פלינט זה נשמע שם כזה של מהירות, וטיילו מהירה או מהיר, תלוי איזה מין. לא פלינט, הנה אותי. אז יש לנו חברה חדשה בצוות, פלינט. אז בואו נמשיך. עוד טיילו. הנה זה ריקי, ואנחנו הולכים להילחם בה. ננסה אולי להתחיל עם פלינט, פוקימון. אני יודע שהיא בשלב די נמוך, אבל זה בערך 2-3 שלבים נמוך מהפוקימונים שיש שם. אז במקום מיילי, אז בואו ננסה להילחם. הנה אלמה. אוקיי. יש לה שלמט, בגלל זה שמתי את פלינט. אז שלמט בשלב 11. טוב, עדיין ננסה לעשות פק. קרס. אוקיי, אז ננסה לעשות פוקוס אנרגי ואז עוד פעם פק. קריטיקל היט. אז נעשה עוד פעם פק. בייד. פק. אני יודע שהוא הולך עכשיו להוציא את הבייד, אז אני הולך להחליף עכשיו למיילי, כי זה לא יעבוד על מיילי. הנה. ועכשיו אני הולך להחזיר את פלינט. ריץ' לייף. אז נמשיך עם הפק, נראה לי שעוד פק אחד נסיים אותו. אני מקווה שזה לא יהרוג את פלינט, יופי. אני אשים שיקוי, איפה השיקויים? הנה. פלינט. תראו את הפה של שלמט. זה כזה כאילו מאוהב בפלינט. זאת בת בכלל. זה נראה כאילו שלמט היא כזאת
סטייליסטית בגלל שהיא בת. אם זה היה בן אז זה כאילו הוא היה מעורב בפלינט. ואז ניצחנו את שלמט, את השלמט הזאת. אוקיי. העלינו את השלב. בוניטה. אני מאמין שכן. אני אחליף לריולו. אוקיי, בוניטה. אני אעשה קוויק אטאק. גראול ובטח יש לה איזה טאקל. או אמבר. או רק גראול, לא יודע. אני מקווה שרק גראול. או, קריטיקל היט. הנה יש לה טאקל. ועוד קוויק אטאק. אז סיימנו גם את הפוניטה. נראה לי מיינפו, נראה לי אני אחליף לפלינט, ונראה לי שאחרי הקרב הזה אני אעצור את הפרק. אני אסיים את הפרק. זה היה פרק מאוד טוב לדעתי, אז בואו נסיים רק את המיינפו הזה. לדעתי הוא עושה פאונד וזה עוד לא צהוב, אז זה יישאר על HP 1, אז אפשר... אוקיי, הוא עשה דטקט. אז אני אשים שיקוי לפלינט. למקרה, ליתר ביטחון. למה נכנסתי לתיק? אוקיי, נעשה פק. אז ניצחנו את המיינפו. עוד לא? מה זה, כאילו, יש עליו פוקוס אש או משהו? טוב, אז עכשיו ניצחנו את המיינפו. עם פלינט שהיא רק בשלב 7. עכשיו כבר 8. קוויק אטאק, מעניין. 9, שלב 9. כמעט שלב 10. זה עלה מאוד טובה לפלינט. Well, you're just too lucky this time. Remember, I'll not give it up. All members, let's move. Okay, Elijah, Ron, you defeated their leader? Wow, cool, you're admirable. But I just wonder that kid is the same age as us. Why she joined Team Mirage? I don't understand. Okay, let's forget it. Professor Avery must be waiting. Okay, אז אנחנו בפרל וילה. אז תודה רבה שצפיתם, תעשו לייק, תעשו סאב, ונתראה בפרק הבא. ביי.